اسبير لك الكودينج. لما اني اوهب شوكو كذا ولا شوكو كذا لاما ולמה לחקור את הדברים הקטנים האלה? כי זה יפתח את המיומנות של ה... כן, כן, כן. אתה טוען שכשאתה מגיע לקרב, אין לך כוח. נכון. אני אומר לך, אז תבוא לחדר כושר לפני הקרב. אתה אומר לי, לא, אבל אין לי בעיה, למה שאני אבוא לחדר כושר? אני אומר לך, תשאר, תחכה לקרב, שיתנו לך גרוף הפנים, אז תגיד, אני... אז תתחיל להירשם לחדר כושר. כן. אני פשוט שואלת עצמי, זה משנה את זה. זה מה שאני עשיתי, אני מסביר לך ממני, אני יושב כולך בן אדם שעשה את זה. בוא נקח משהו קטן עבורי, למשל סיגריות, בסדר? זה הרבה יותר קטן מבחורות, מבחינת ה... אתה מעשן סיגריה, אתה רוצה למרפסת. כן, למה אני רוצה את זה? לא, לפני כן, לא, יותר קטן, אתה רוצה למרפסת. נכון. אתה יושב, עומד, מה אתה קורא? עומד. למה אני עומד? למה אני עומד? למה אני נשאר? אני לא יכול לשבת? למה אני, למה תוך כדי שאני מאשר, אני מסתכל על הרחוב, מה, אני לא יכול להכיר? זה רזולוציות גבוהות מדי בשבילי כרגע. אה, קשה לך? כן. אתה צריך להגיע למצב שכשאתה עושה ככה עם האצבע, אתה יודע למה אתה עושה ככה עם האצבע. אבל אל תיקחתי לשם עכשיו, אני... בסדר, אני רק נותן לך דוגמה, כל דבר אתה, אני מביא לך דוגמה... לא שאתה איפה שאני, כי... אני מנסה לתת לך דוגמה לרמת מצב שכל דבר שעובר לך בראש, אתה יודע מי אבא שלו, מי אמא שלו, ואיך הוא הגיע לפה. אני מבין. אבל בוא נהיה כאילו... כן, כן, אוקיי, אני רוצה להשם. אוקיי, רוצה להשם, זה מה שאני יודע. אוקיי. למה לזזל אני רוצה להשם? למה אני רוצה להשם? לא יודע, כי אני רוצה להשם. לא יודע, כי אני רוצה להשם. טוב, טוב, אתה יודע מה, אז תשובה, נכון, אתה יודע למה אתה סובל? כי אתה סובל. אתה מספק אותך התשובה הזאת? לא. יפה, תמצא לי תשובה למה אתה רוצה להשם. אוקיי. אתה מבין את ההקבלה? כן. והגיונית שהתשובה לא נותר לי מיד, אני צריך להשקיע בזה מחשבה, נכון? נכון, בסדר. אוקיי. אז בוא נחשב עכשיו. למה אתה רוצה להשם? אם לא תהשם. כי זה כיף. כי זה כיף. עכשיו שים לב, תשים לב. כי זה כיף, או כי זה... מה יותר מדויק? לא הבנתי את השאלה. שאלתי, למה אתה רוצה להשם? כי זה כיף. כן. זה כיף. זה כיף או זה משהו כיף? זה כיף או זה גורם לי להרגיש כיף? מה אתה מדויק? זה גורם לי להרגיש. ומה אמרת? זה כיף. זה כיף. זאת האמת? זה הלהשם עושה לך את הכיף? סליחה, הלהשם הוא כיף? או כשאני עושה את זה, אז זה גורם לי להרגיש כיף? אני עושה את זה, זה גורם לי להרגיש כיף. אבל אתה לא אמרת את זה ולא חשבת על זה. נכון. אתה אומר... אתה הפכת את המחויב לאפשרי על פעם. אתה אומר שהמוח אבל כן רואה את זה כמו שאני אומר את זה, ואז הוא מאמין שזה כיף. כיף. ואז אם לא לך סיגר אתה תהיה אומלן. כן. כן. בדיוק אותו דבר. לדוגמה. למה רע לי? כי זה רע. כי זה רע או כי זה גורם לי להרגיש רע? זה אותו דבר. כן. מה, אתה תסביר את זה. שנייה, אני מעקל עדיין. וזה בעצם בחירת המילים. איפה היית כל השנים? מה עשית? מה לא, לא, חשבת על זה קודם? על מה? מה עשית פה בכדור הארץ כל כך הרבה שנים? מה למדת? על מה לא חשבתי? על זה שהמילים... שלהגיד זה כיף, זה שונה מלהגיד לי זה כיף, זה עושה לי כיף. מה, לא חשבת שיותר מדויק להגיד למה לך זה כיף? או... מה, לא חשבת על זה? לא, לא אכפת לי מה מדויק או לא מדויק. אמרתי... לא שמת על אף אחד. כן, אני רוצה... ככה בא לראות, דווקא זה כיף. אז אם זה כיף, אז זה סבל. אז השני, זה סבל. זה כיף, זה סלנק מסוים שהוא... כן, אבל תפיסתית, אתה תופס את זה ככיף. זה לא נראה ככה, זה נראה כאילו אני אבל יודע את האמת, וזה, אבל כנראה שלא, כנראה שלא. אתה לא באמת חווה את זה. נכון, כנראה שלא. אז אוקיי, אפשר להעמיק עם זה? כן, אנחנו מעמיקים, אפשר. זה גורם לי להרגיש כיף. למה אתה מעשן? כי זה, אמרת כי זה כיף. דיינו, הצורה מחויבת. שקר. רק שתבין, רק להגיד, זה כיף בראשו הצורה מחויבת. נכון. הצורה של הסיגריה היא כיף, היא המחויב. נכון. הסיגריה גורמת לי להרגיש כיף בראשו, אני רוצה את הכיף, והסיגריה היא טריגר לכך שאני ארגיש כיף. עכשיו, למה, אז אוקיי, למה אתה מעשן סיגריות? כי זה גורם לי להרגיש כיף. אוקיי. עכשיו תתרכז.
האם זה גורם לי להרגיש כיף? האם האישון גורם לי להרגיש כיף או משהו אחר? תראה, זה גורם לי להרגיש כיף, ואני רוצה להרגיש כיף, לכן אני מאשר. נכון. אוקיי. אני עושה את זה מחויב, כאילו... עצור, אני רוצה להרגיש כיף, פלוס סיגרות גורמות לי להרגיש כיף, שווה אני הולך לאשר. נכון. עכשיו, הסיגרות גורמות לי להרגיש כיף. אוקיי? בואי נבדוק, המשפט הזה מדויק? מה? הפעולה עצמה, זה שאתה לוקח חתיכת נייר ושורף, זה מה שגורם לך להרגיש כיף? זה גורם לי להרגיש כיף, זה? לא, בוא תחשוב, בוא תחשוב. חושב. מה אתה חושב? מה כן, זה משהו, זה... זה, מה? אתה תקח נייר, תשרוף אותו. זה מגניב. אה, מגניב? אז למה דווקא בצורה הזאת? זאת האמת? מה? זאת האמת, זה פשוט מגניב, כאילו? ולכן כשאתה לחוץ, אתה הולך לעשות את זה, מגניב דווקא את זה? זה נראה טוב, ראיתי את זה בסרטים, אני חושב שאני נראה מגניב כשאני עושה את זה. אני חושב שאני נראה לעצמי מגניב שאני עושה את זה באיזושהי צורה. אז קודם כל, זה לא זה כיף. הדברים שמתעוררים בי כשאני עושה את זה, גורמים לי להרגיש כיף. תשמע, אני לא הייתי יורד לרזולוציות לבד. אני לא הייתי... היית יורד. אבל אני לוקח לך עוד המון, המון. תסביר מה הבנת עכשיו. הדברים שמתעוררים בי בגלל הסימבוליות. הסימבוליות. אסוציאטיבית. אסוציאטיבית. הם גורמים להרגיש כיף. זאת אומרת שכשאתה הולך לשן סיגריה, אתה בעצם עושה על עצמך מניפולציה. אני רוצה להרגיש שאני כזה. אוקיי, איך אני ארגיש שאני כזה? אני זוכר בסרט רואה שראיתי שהכזה היא שן סיגריה. אם עכשיו אני אלך לשן סיגריה ואני אעמוד ככה למרפסת, אז כנראה שאני ככה וככה. וככה אני אמנע. וככה אני נבנית לך מערכת החיים שלך. זה הכל ככה, ממש. נכון. יש עוד רמה או... יש, ברור שיש עוד רמה. ממשיך, תסביר מה הבנת עד עכשיו. תראה, הרמה, יש עוד רמה, המון רמות, עד שמגיעים... אני משתמש בסיגריה כדי להתחבר למקומות אסוציאטיביים שהם... המחשבות האלה מעוררים לי את התחושה שאני רוצה להרגיש שזה... עוד פעם. אני רוצה להרגיש משהו מסוים. משהו מסוים. ואני משתמש בסיגריה. לדוגמה, אני עובד, עכשיו תבין, אני עובד. כאילו אני משחק משחק בעצם. דוגמה, אתה עובד, ואז אתה מרגיש לחוץ בעבודה, ואז אתה מפנטז על להיות מישהו אחר, ואתה זוכר שאותו אחד אחר ישן סיגריה, ואז אתה הולך לשן סיגריה. כדי לשדר לעצמך... אני כאילו משחק משחק. אתה מנסה לשכנע את עצמך שאתה מתקין. כן. ושככה זה נראה, אני כאילו משתמש. אתה כאילו מנסה להגיד לעצמך, לא, לא, אני לא באמת עסוק בעבודה, אני בחופש עכשיו. נכון. נגיד, שלחת בים וראית אנשים מעשנים סיגריה, ואז התחבר לך בראש, סיגריה בים. כן. אז אם אני לחוץ, מה עושים כשלא לחוצים מעשנים סיגריה? אני ישן סיגריה, אני אתחבר חווייתית לתחושה של... לתחושה של החופש. נכון, ואז... זאת אומרת, אני בכלל לא רוצה את הסיגריה, מה אני אפשרות לשתות כוס מים, להרגיש את אותו תחושה, הייתי עושה את זה. נכון, אבל הסיגריה, שאני מאשר אותה, היא כן גורמת... היא ראשית. מה? היא גורמת? רגע, היא גורמת לתחושות מסוימות, לא כיף בכך, אבל משהו, יכול להיות זרמים, או כל מיני דברים בריאות. אבל אתה גם יכול לעשות ככה. נכון, זה גם יהיה לך תחושות. אבל אני אומר שאני מאשן שנים, אז אני כבר משייך את התחושות האלה, שהן לא כיף. ואני אומר, זה שרגע. תחושות. נכון, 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 נכון. אוקיי. נכון. אם נגיד היה עולה לך הכביש, היית מעיף אותו. נכון. אם בחורה אתה עושה ככה, היית אומר, תמשיכי. אבל זאת התחושה. לא, זה טוב, זה מה ההבדל? מה ההבדל? נכון. אתה מבין? כן. לא התחושה, זה הפירוש שאתה נותן לתחושה. הפירוש. יפה. אז בוא נבין. אוקיי. עכשיו, אתה קודם כל בעיקרון צריך להגיע לרמה כזאת, נגיד. כן. כשאתה הולך לעשן, אתה פשוט חבר מודע, למה אני מעשן? מה אני מנסה להשיג באמצעות האישון? כן. בוא נשאל מה התחלה, למה אתה מעשן? כי אני רוצה תחושה מסוימת. תחושה סלש תחושות. כן. תחושות של... לא, לא תחושות תחושות. יכול להיות שזה תחושה, יכול להיות זה תחושות. רוצה רק לשאול. אוקיי, אוקיי. ואני משתמש בסיגריה כמניפולציה על עצמי, וזה מחבר אותי
לאסוציאטיבית. אסוציאציות. כן, למה שסיגריה אומרת עבורי ו... ואז אני חווה בעצם, לא את הסיגריה, אלא את האסוציאציות האלה, וזה מה שאני רוצה, את האסוציאציות. נכון? עכשיו, מה צריך למצוא? מה אתה רוצה להרגיש? איזה אסוציאציה? של... ואז מה שואלים? איך ממשיכים? כן. מה אומרת עבור הסיגריה?